רחוב זה מיזם קהילתי חשוב ומרגש, שלוקחים בו חלק דור העתיד, צעירים, סטודנטים ומבוגרים כאחד, ליצירת מרחב פנאי נגיש. והחשוב מכל שהמיזם הזה מעודד ומגביר את תחושת השייכות של התושבים בסביבת המגורים שלהם. מפרויקט שהוא שטח אדמה עזוב, נטוש, וביחד בשיתוף פעולה בין הסטודנטים והתושבים, שמראים מפרויקט ממש ענק, ומדבר פשוט מאוד, נהפך איך שאומרים, כמו ארמון. פרויקט עושים רחוב נולד בראש ובראשונה על ידי קבוצת סטודנטים שהחליטו שהם רוצים לקחת אחריות על הסביבה שבה הם חיים, והם החליטו שאת האנרגיות ואת המשאבים והסביבה שהכי חשוב להם להשקיע בהם, זה הרחובות שאנחנו כולנו גרים. הרצון לצאת לקהילה, אבל גם לרתום את הקהילה בנושא שהוא בעיני אישית מאוד מאוד חשוב, אבל חשוב גם בסדר היום של האוניברסיטה, וזה הנושא של שינוי הסביבה. הנושא של קיימות הסביבה. פעילות שבעזרתה אני מתקרב לקהילה, לתושבים, לסביבה, ואחר כך מצמיח דרכה פעילויות אחרות שאנחנו מבצעים. זה הזדמנות לשים את הפעילים של הפרויקט הגינות הקהילתיות העירוני במרכז, לאפשר להם להוביל שינוי באזור שלהם, בשכונה שלהם. חיבור מאוד טוב, ומה שאני מביא, ומישהו אחר מביא, והקהילה המקומית מביאה. הם עושים את זה במטרה אחת לטובת השכונה. זה אחד. וזה עזר בצורה פה מאוד מאוד יפה. Osim Rechov is a chance for me to feel connected to Beer-Sheva, because even though I don't speak Hebrew, I'm able to connect through art and through design, which doesn't matter about language. התחושה שאנשים לוקחים אחריות על הסביבה שהם חיים בה ובעצם עושים פעולה אקטיבית כדי לשפר אותה. מקום מפגש להגשים חלומות שמאפשר מרחב לכל אחד, לכל אדם, בין אם הוא מבוגר ובין אם הוא ילד ובין אם הוא חדש בשכונה או ותיק, ליצור.